הכל טוב אריאל, עכשיו אנחנו באמת מגיעים. סליחה שמפריע. אחד בדרך. בוא נכנס. אחרי הרבה זמן בשעון. אתה יכול לזוז. תודה רבה אדוני. שניים. גברתי, כן. הילד שלי נפצע מאוד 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 חזק ברגל, לא. אני יכולה להיכנס? כן. איפה קיבלתי את המקום, אריאל? לא קיבלתי ברגל, קיבלתי ביד. הוא קיבל ביד. אוקיי. שים את זה מתוק. אפשר להוריד את זה את שני הדברים האלה? כן, אפשר. תמיד מתוק שכך. אני יכולה לתת הכל בסדר. מה העבודה שלך? אני מרגיע אנשים. דודה! שנייה. כן, מה קורה? צריכים להוציא לו קצת. זה נראה מאוד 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 רע. אוקיי. שנייה הלכת. אוקיי, שנראה ממש טוב. אתה חייב צריכים זרקה דחופה. תודה. כן. תודה. בדרך.